אנחנו נדבר כרגע על מתן תורה לעולם. הנושא הזה של שבועות כמתן תורה לעולם. כתוב בגמרא בשבת, כתוב שכל דיבור ודיבור הפך להיות של 70 לשון. המדרש מוסיף ואומר שזה היה כשכל אומה ואומה תשמע בלשונה. משה רבינו, לפני שנפרד מאיתנו, כתוב ואל משה ביאר את התורה ואמרה שבשבעים לשון. נכנסנו לארץ ישראל, יהושע היה צריך להיכנס להר עיבל לבנות מזבח, לכתוב שם בשבעים לשון, כתוב ביאר היטב בשבעים לשון ובאו גויים וילדו. אמנם זה לא היה כל כך משפיע על העולם, זה נשכח. באו אחר כך היוונים וחייבו את עם ישראל לכתוב להם את התורה באלכסנדר במצרים, שם תלמי, המלך תלמי על פילדלפוס, עשה שהיהודים יתרגמו את התורה ליוונית, ומזה זה דבר לכל העולם כולו. אנחנו צריכים לזכור, כשבא דפוס לעולם, הדבר הראשון, הגויים השתמשו בו, הם תרגמו, הם הדפיסו את התנ״ך בשפה לטינית, שזו השפה שלהם, של חכמי אומות העולם. זאת אומרת, כאילו רצו לומר שהתורה באמת עוברת גם להם. אמנם, כשהדפיסו בעברית, בלשון הקודש, ספר, זה היה הספר הראשון, זה היה רש"י, שעיקר התורה זה תורה לנו, דרך התורה שבעל פה, הדפיסו את הרש"י בלי החומש, כי אם היו מדפיסים עם החומש לא היינו מרגישים את העניין, את המשמעות האמיתית של הדבר. איך אנחנו מרגישים את המשמעות האמיתית של הדבר? רק כשרש"י עצמו נדפס בלי חומש. פה אנחנו צריכים להבין שמתן תורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה בשביל כל העולם כולו מצד אחד, ומצד שני אנחנו צריכים להיזהר. שזה התורה, אז כבר גוי שלומד תורה היה מיטה. אם הוא לומד את ה... לא את השם המצוות שלו, הוא לומד את הדברים ששכם לעם ישראל, ולמה הוא היה מיטה? אני אסביר את זה, בגלל שהוא לא מבין את המשמעות של התורה. מי שלא חי את התורה לא מבין אותה, בעיקר התורה שבעל פה. אתן לזה דוגמה, לצערנו הרב זה קרה אצלנו, בתוכנו. במקומות שהלימודים של קודש ברמה נמוכה, כך כותב הרב יצחק ברויה, כותב שלימוד הגמרא הכי מקצוע הכי שנואי על אלה שאצלהם הרמה הדתית נמוכה. למה? תורה שבעל פה זה עניין שכתוב עד שאדם מתפלל לדברי תורה שכנסו לתוך מאיו, שנאמר בתורתך בתוך מאיים. מה זה תורה בתוך מאיים? התורה בתוך המאיים, כן, התורה הופכת להיות מציאות אחת. אנחנו קוראים לאדם שלומד תורה, בן תורה. איך אפשר לקרוא לבן של התורה? אם התורה ידעה אותו, אכן הוא נקרא בן תורה. מדוע? הוא הופך להיות בזה מציאות אחת. עד כדי כך שרב לזר הגדול, בן פטירתו, אמר אוי לכם שתי זרועותיי שהם כשתי ספרי תורה שנגללים. הידיים זה כמו שתי ספרי תורה. מדוע? אדם שלומד תורה, אז הוא הופך להיות מציאות של תורה. תורה שבעל פה הופכת את הבן אדם להיות איש של תורה, חי את התורה. זהו, לכן קוראים לנו בן תורה, ולא לומד תורה לבד. לומד תורה לבד, חלילה, זה יכול להיות כמו מקצוע. לכן יש כל מיני כללים, אנחנו רואים שרק מי שחי את התורה, את התורה שבעל פה, חי על פיה, הוא נהנה מהגמרא, והלימוד שלו, כמו שאומר הרחם הקדוש. אילו בני אדם היו יודעים את המתיקות של התורה, מה זאת אומרת, למה הם לא יודעים? כי הם לא חיים את זה. מי שחי את זה, אז באמת, הלימוד זה הדבר הכי יקר לו. מי שחי את התורה, אז הלימוד זה החיים שלו. אין הדבר יותר יקר מזה, מהלימוד.
לאמר חי אותיו, כי זה הכוחה של תורה, שהתורה משנה את האדם, משפיע עליו בצורה מהותית. ואור שמח, אז היה ויש תורה למשל, ויש תורה, כן. עשו דבר מאוד מעניין, לקחו בחורים, צילמו אותם כשנכנסו לישיבה, צילמו אותם מחדש, לאחר שלמדו שנה, שנתיים בישיבה, אי אפשר להכיר אותם, לא להכיר. תורה איננה ספר לימוד, תורה זה ספר חיים. כמו שאנחנו אומרים, כן, חיינו, לא רק ימינו, זה מגיעים מהבנה. התפקיד שלנו לשנות את העולם, דרך שבע מצוות בני נוער, זה כוונה, זה לא רק עניין שמירת הסדר הציבורי, שהעולם, אלא באמת לתת להם ערכים, לשנות אותם, לקרב אותם לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה להפוך את האדם. התורה הקדושה משנה את היהודי באופן מיוחד, אבל גם הגוי כנראה צריך את זה. כעת קיבלתי ספר, ואני שמח לראות את הספר, עדיין לא הספקתי, הרגע קיבלתי אותו ממש. ספר של הרב ארוש, שהוא כתב גם כן, הוא היה תלמיד בישיבה, והוא גם כן שמע על הנושאים האלה של בני נוח. הוא מרצה היום בעולם הגדול, הוא זכה להיות מפיץ תורה גם אצל אומות העולם. ופה הוא כתב ספר, גן האמונה העולמי, נכון להצלחת החיים ואישים גם לגויים. אתה רוצה כעת לתת את הספר הזה, למי עוד לומד את זה? נקרא כמה שכתוב, בספר הזה נתון אליך למען אשר בקריאתך בו יפרטו אצבעות רגשי מחשבתך על גבי מיתרי לבך. ומהם תבקע שירת נפשך על כל מרחבי מהותך ויחברו אליו מקום הכי עמוק שבנשמתך אל יוצר כל הנשמות מלך העולם. אשר בכל עת מספר ומחכה אליך ומתחבר לך אליו ומלא שמחת עולם ממותך, חותמים ותקרא לשם עזרתך. כאן התלמידים של אהרון יוטה ועזרא חדית. אז כאן הוא מדבר על הנושא של לאמונה בכלל, אחר כך מדבר, אני בפרק 8, אחר כך מתחיל, בפרק 17 מתחיל, שבע מצוות בני נוח, עקרונות רוחניים לכל באי עולם. כבר אני אקרא קצת ממה שהוא כתב. נראה מה שהוא כתב. אני שמח שהישיבה שלנו הוציאה יהודי יקר כזה. עכשיו טוב. אקריא לכם קטע קצת מהדברים הללו, כי אני חושב ששמחה גדולה בשבילי לראות את הספר הזה. אני אקריא כמה שורות ממנו. בכל הפרקים עד כה ראינו את חשיבות האמונה, שהעולם נברא על מנת שהנברא יכיר את הבורא וידע אותו, כדבר הנביא ישעיהו כל הנקרא בשמי, נכבדי ברתי וצעתי ונוסעתי. ועלינו להאמין שבורא העולם רוצה רק את טובתו של האדם, שהחיים על פי האמונה הם החיים הכי מתוקים כאן בעולם הזה. לכן נתן הבורא לכל בני אדם מצוות על מנת לסייע להם להגיע לאמונה שלמה. המצוות הם כלים שהבורא ורחמיו על הנבראים החליט להעניק להם ושיסייעו לנבראים להתקרב אליו ולמלא את תכליתם כאן בעולם הזה. ולאחר שבורא העולם זיכה אותי להתקרב אליו דרך אמונה, אז אומר פסקו בענייני עתקים, קרבו אל אמונה פשוטה גם כמה קהילות גדולות של בני נוער ברחבי העולם, בארצות הברית, אירופה, דרום אמריקה,
דרום אפריקה, מקסיקו, מדינות רבות נוספות. קהילות ויחידים פונים אליה לקבל הדרכה מעשית בקיום מצוות הבורא. אף פעם שנקרא הספר עוסק באמונה, זאת יש לדעת כי לאמונה ביטוי מעשי של חיים מצב הבורא. כבר ביום בריאתו, ביום השישי לבריאת העולם, ציווה בורא העולם את אדם הראשון, כפי שנאמר בספר בראשית, ויצב השם אלוקים אל האדם. הבורא ציווה אותו על שישה דברים: לעבודה זרה, על בדיקת השם, ובאחרות, לא לפגוע בקבות שמיים, על שפיכות דמים, על גבול רעיות, על הגזל ועל הדינים. לאחר שצאצאי צאצאיו של אדם הראשון סרטו מן האמונה והשחיתו את דרכם, השחית בורא עולם את הנשות במקום ונשארו בעולם רק נוח ואשתו ובנה ונשותיהם. הבורא ציווה אותם בסיתה מן התורה מצווה נוספת שיהיה לו מן החי, בנוסף לשבע מצוות האלו מחייב כל אדם מתנהג בדרך ישרה, מתחייבת על פי השכל האנושי, בין בחובות כלפי בורא עולם, בין חובות כלפי זולתו, בין יחיד לחברה. יהיו מצוות אלה שיפרטו בקצרה, חל על כל באי עולם, כל אחד חייב לדעת אותם. בשנת 1313 לפני הספירה התגלה בורא עולם לאנושות במדבר סיני בפני עם שלם. הנביא משה עלה להר סיני, קיבל את התורה, ובכלל כל התורה חזר ונתן לבורא משה גם השם המצוות לנוח ופרטיו. במעמד היסטורי זה, מפתורה מפורט מלכות בתנ"ך, נוכחו למעלה מ-600,000 גברים, בנוסף מאות אלפי נשים וילדים, סך הכל כמה מיליוני איש. שאלוקים נגלה בפניהם, באירוע זה ניתנה התורה, שיהיה בה דרכה לכל באי עולם, מהעולם, לדעת הדרך חיים, במטרה להביא את העולם לתכליתו. שהעולם ידע את משמעות החיים על פי אמונה, ומה רצונו של הבורא מהבוראים. במעמד זה התעורר כל העולם כולו לפחד ויראה גדולה מהבורא, עד שכל בני העולם באו לנביא מילה ושנו אותה, אם זה לא מבול חדש, שהבורא עומד להביא לעולם. מילה אמר להם לא. הבורא התגלה לבני ישראל, אתה עם את התורה. לכן כל אדם מזעזע. למה הם... זו הייתה טעות גדולה, שלמה מה שנותן תורה לישראל, היו צריכים כל אדם לבוא לשמוע מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכלל מהנבראים. למה... מעמד ההתגלות לא היה אירוע אישי פרטי שניתן לפקפק באמיתותו, אלא היה אירוע המוני בפני מיליוני עדים שצאצאיהם שימעו את העדות במשך אלפי שנים עד היום. זה אומר ככה: התורה היא למעשה ספר הוראות לכל באי עולם. ספר הוראות הזה מכונה תורה. הכלים המעשיים שבו מכונים מצוות. התורה והמצוות ניתנו כאמור בעיקר בשביל הפצת האמונה בבורא עולם, שהוא אחד, יחיד ואחד. התחלת ערכי שלום, אחווה וערנות בעולם כולו, להביא את העולם בתיקונה השלם. הגרעין המרכזי שבתכלית הכל זה ידיעת הבורא והתקרבות הבורא. מאחר שספר זה מיועד לכל בני אדם, השתדלנו להבין מדריך מקוצר. הוא אומר, למה צריך תורה ולא מספיק המצפון? התשובה הפשוטה, כי הניסיון מוכיח כי אי אפשר בעקרונות רוחניים נעלים על מנת לזרות. המצפון והמוסר הטבעי אינם מחסום בפני היצרים. עמים שלמים, מיליוני איש הלכו באמונה עיוורת אחרי אידיאולוגיות מבטות, כמו שהיה בשואה, תוך כינוי מעשה טבח הזרים כצר מוסרי מצפוני נעלה, גניבה קולקטיבית, גזל החסרי של בני אדם, כסייה, זה הקומוניזם, נישואים אותו מין תרדרה של קדמה חברתית וכן הלאה לא הדרך. אנחנו רואים שמיליוני אנשים משתפשים מול תאווה בוערת, זעם מצטבר, רצון עצמי, גאווה גדולה, כל בנייה שלישית. האדם יכול למצוא הצדקה לכל דבר, רצח, גניבה, ניהול וכך הלאה. אם לא תהיה מערכת... הרי בתי הכלא מלאים באנשים חפים מפשע, מוסרים להפליא בעיני עצמם, שחיים בשלום מכל תאווה. לכן צריכים הוראה מלמעלה, שיש... הסרגל, איך על לפי צריך להתיישר, זה המצב האלוקי שניתן לנו. זאת אומרת, המוסר האלוקי שכל אדם צריך להתיישר לפיהם, לא מוסר אנושי גם מי שמשתנה, לפי רצונות, לפי מוסכמות רגעיות, אופנות שמשתנות, חולפות כל רגע.
עשרת הדיברות היו חרוטים בלוחות, כוללים ובתוכה מקולות רוחניים. בעיקרם מיועד לצוות מצוות, אבל למעשה עיקרם של הגויים זה רק שבע מצוות. שבע מצוות בנוח הם שבע עקרונות יסוד בבניית עולם אנושי ערכי שבית הבורא מקיים תכליתו, תוך הגדרת המותר. משותף לעשרת הדיברות לשבע מצוות בנוח ושלושת האיסורים החמורים שהם גם בעבודה זרה, שפיכות דמים ובעריות. כן. שבע מצוות בנוח כוללות פרטים רבים הדורשים לימוד מיוחד וידע נרחב, על כל אדם בעולם מוטלת את החובה ללמוד לדעת. כן, אני אומר כך. בתחילת דרכי זכיתי ללמוד בדבר ירושלים, הספר אור לעמים שכאן פסנו בדבר ירושלים, חיברנו בדבר ירושלים, אבל הוא קיבל מכאן. יש לדעת כי כל המצוות האלה שנפרד בהמשך, כולם, כל אדם בעולם חייב לקיים אותם. לא בגלל המצפון, אלא בגלל שהתורה ניתנה במעמד הר סיני. זאת אומרת, אנחנו נזכור, חג השבוע שקיבלנו את התורה, זהו היסוד גם לעולם. לנוער צריכים לקיים את המצוות, לא מפני שזה דעתם או דעתם מחייבת, אלא כי זה ציווי הבורא ביד משה רבינו ומחיוב תורתנו הקדושה שניתנה על ידי בורא העולם ויצר אדם בהר סיני. כמו כך כותב הרמב"ם, כל המקבל עליו שבע מצוות ונזהר לעשותם, הרי זה מחסידי אומותו עולם ויש לו חלק לעולם הבא. הוא שקבל אותם ויעשו אותם מפני שתיבה בין הבורא יתברך בתורה ובדלה על ידי משה רבינו שבנוח וכל מצוות. בורא עולם יוצר האדם, ביודעו שהאדם יעמוד בפני משימות ואתגרים בעולם חייו, משימות בהם נושא להצליח, נתן לו תרגול פשוט, עקרונות שתחיה על פיהם. תרגול יומי שיזכיר לו בדרכים ישירות ועקיפות את האמונה. איך? כל בני אדם צריכים לדעת את האמת שיש בורא לעולם, שצריך לדאוג בצדק ויושר כלפי כל נברא, שלא די במוסר אנושי או בקיום חובות חברתיים, אלא יסוד הוא להאמין של ציווי אלוקי, של הבורא, המשגיח על העולם, ואיש אינו יכול להתחמק מבורא משפטו, ככל שיותר בני אדם מחדורים בהכרה שיש עין רואה, אוזן שומעת, וישלחו לקיים את שבע המצוות, היא תהיה לזה השפעה גדולה שלו בעולם. אז הוא מביא את הנבואה של צפניה, כי אז אפוך על עמים צפה מורה לקרוא כולם בשם אחד. לכן אבי ישעיה, הודיעו פעמים על ביותר מזכיר כנדגר שמו. דוד המלך אומר, ידעו פעמים על עמים, ידעו פעמים כולם, אמרו לנו, נשפוט עמים בשור ומבוא את המסלע. ויבואו מכל העמים לשמוע את חכמת שלמה, ומשיקים שלום בית המקדש, וכשהגויים יבואו, ועשית כל אשר אנחנו נאמר, ידעו כל העם בארץ השפחה להיראה אותך כעמך ישראל, שגם הגוי יפחד בקדוש ברוך הוא. כאשר מתאר זאת הנביא ירמיה ישעיהו, היה מאחרי תנאים. כן. שבע מצוות נוח כללים רחבים מאוד, הכוללים פרטים מרבים. מצוות אלה כלולים גם הגות והעמוקים. אמר מפן אומר שכן, שזה מתפרשת ל-30 מצוות. יש גם מצוות סברה, לא לפגוע בזולת, כי נכבד אביהם, נכבד זקנים,